פרשת עקב. כך כתוב בפרשת השבוע, בדברים פרק ז', פסוקים י"ב, י"ג. והיה, עקב תשמעון את המשפטים האלה, הושמרתם ועשיתם אותם. ושמר אדוני אלוהיך לך את הברית ואת החסד, אשר נשבע לאבותיך, ואהבך וברכך וירבך, וברך פרי בטנך ופרי אדמתך, דגלך ותירושך ויצריך, שגר על אפיך ועשתרות צונך, על האדמה אשר נשבע לאבותיך לתת לך. אנחנו קוראים את הפסוקים האלה, וזה נראה הכל מבולבל. במה זה מבולבל? לכאורה אפשר לקרוא ולא לשים לב לדברים האלה, אבל כאשר חוקרים את הדברים פנימה, אז רואים שהדברים קצת מבולבלים. יש פה מספר אנשים חדשים, אז אני רק אומר שאני מזכיר שכאשר אנחנו לומדים את התורה, אנחנו לא לומדים אותה רק באופן חיצוני. אנחנו לומדים אותה באופן פנימי. מה זה אומר באופן פנימי? איך זה נוגע לנפש האדם? התורה לא באה לספר לנו היסטוריה. התורה לא באה לספר לנו, לא לתת לנו סקירה של איזשהו סיפור שקרה בעבר. התורה זה לא סיפורים ולא היסטוריה. התורה באה ללמד אותנו את הנפש שלנו, שהנפש שלנו זה דבר חשוב מאוד, שדרך התיקון של הנפש אנחנו יכולים לקבל את ההטבה. היות ומטרת הבריאה היא להיטיב לנבראיו, סך הכל הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לנו טוב. ואם הוא רוצה שיהיה לנו טוב, אז למה הוא לא נותן לנו את הטוב? שייתן ויהיה לנו טוב. רק אומר על זה משל הרבש, יש בן אדם הולך ברחוב עם הבן שלו, והבן שלו, והבן שלו בוכה ובוכה וצועק, ואנשים מסתכלים עליו ואומרים, איזה בן אדם רע זה, איך הוא הולך ככה עם הבן שלו? וככה הבן צועק וסובל ואומר, אבא תן לי, אבא תן לי, ואבא לא רוצה לתת לו. תודה רבה. עד שאחד ניגש אליו ואומר לו, תגיד לי, למה אתה בן אדם כל כך רע? אתה רואה שהבן שלך צועק. כבר 10 דקות אני מסתכל עליו, מתמרמר בבכי, ואתה לא נותן לו את מבוקשו. אמר לו, מה אני אעשה אם הוא מבקש ממני סיכה לגרד בעין? איך אני אתן לו סיכה לגרד בעין? אותו דבר אנחנו. לנו זה ברור עכשיו שלא לתת לילד סיכה. אבל אם אנחנו מבקשים, תן לי יותר גשמיות, תן לי יותר עושר, תן לי יותר גאווה, תן לי יותר כבוד. זה לא סיכה לגרד בעין. אנחנו לא מנקרים את עינינו בצורה הזאת. במקום שנבקש יותר אהבה החברים, נבקש יותר אהבה לזולת, נבקש יותר לכבד את הזולת, זה אנחנו לא מבקשים מהבורא. מבקשים ממנו, תעשה שאני אהיה בריא, במקום לבקש תעשה שהחבר שלי יהיה בריא. וזה סיכה לגרד בעין. לא שצריך חס ושלום לא להיות בריא או לא להיות עשיר, הכל טוב. אבל השאלה מה המטרה שלנו בחיים? וכאשר אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא לא רחמן, והוא לא רוצה את טובתנו, אז זה לא נכון. הוא רוצה את טובתנו, רק צריכים לזכור לא לבקש ממנו סיכה לגרד בעין. צריכים לבקש את הדברים הנכונים, אז איך נדע מה לבקש? אנחנו לא יודעים. אומר, ההטבה צריכה להתקבל בנפש שלך. איך צריכה להיראות הנפש? איך צריך לסדר אותה כך שבאמת אני אוכל לאהוב? כי באמת כשאני רוצה לבוא לאהוב, או רוצה לתת מתנות, לפעמים אני מרגיש קצת טוב, אבל כשזה כבר מוגזם, אז אני לא, כבר לא כל כך רוצה לתת. או כשנותנים לי כבוד, אני מאוד שמח. מאוד טוב לי כשנותנים לי כבוד, וכולם אומרים איזה חכם הוא, אפילו שאני יודע שאני לא חכם, ואיזה יפה היא, אפילו שהיא יודעת שהיא לא יפה. ואומרים לה, איזה רזת, למרות שהיא מתחה את החגורה ואת חגורת הבטן ככה שהיא תכף לא יכולה לנשום כבר, אבל העיקר שיגידו שהיא יפה. השאלה היא, אם אנחנו רוצים שיגידו שאנחנו יפים, או באמת להיות יפים. ואם באמת להיות יפים, למה את הבגדים הכי יפים לובשים כשאחרים רואים, ואת הבגדים הכי פחות יפים כשאף אחד לא רואה? ולכן, אנחנו צריכים ללמוד, כמו כל דבר בחיים. אני רוצה להתעסק במחשבים, צריכים ללמוד מחשבים. אני רוצה להתעסק ברפואה, צריך ללמוד רפואה. אני רוצה להתעסק בי, בעצמי, ואני זה הנפש, צריכים ללמוד מהי הנפש. אם אני לא יודע מהי הנפש ואני צריך רק מה שמתחשק לי, זה כמו שאני לוקח מחשב ועושה איתו רק מה שמתחשק לי. לכן אני חייב ללמוד את נפש האדם. לימוד נפש האדם זה דבר לא קל, אבל גם לא כל כך מסובך. התורה באה ומספרת לנו, כמו שאמרתי בתחילה, לא היסטוריה.
היא לא מספרת לנו סיפורים, היא מספרת לנו איך בנויה הנפש, ואיך כדאי לנו להביא אותה למצב האופטימלי שלה, כך שנדע מה לבקש, וכשנקבל, זה יהיה מתוך אהבה לבורא. כל מה שלומדים זה לומדים איך לאהוב את הבורא. זה מה שלומדים. הוא כבר אוהב אותנו. ולמדים אותנו איך לאהוב אותו, כדי שתהיה הרמוניה אחת שלמה בכל המציאות. זה בא דרך הרבה דברים אחרים. זה לא ישירות לאהוב את הבורא וזה הכל. אז נראה מספר שאלות על מה שכתוב, ודרך זה ננסה להתעסק קצת בכתוב. הכתוב מתחיל ברבים, אומר, והיה עקב תשמעון, תשמעון זה בלשון רבים, לא תשמע, תשמעון. ומסיים ביחיד, לאבותיך, לא לאבותיכם, אומר, אשר נשבע לאבותיך לתת לך. למה הוא מתחיל ברבים ומסיים ביחיד? ואי אפשר לחשוב שהקדוש ברוך הוא לא למד תחביר, או לא יודע לשון, הוא בטח יודע איך לכתוב. אז אם הוא כתב דווקא באופן הזה, הוא בא לומר לנו משהו בזה. על מה הוא בא לומר לנו? על נפש האדם. כפי שאמרנו, צריכים ללמוד מה הוא בא לומר בנפש האדם. שאלה שנייה שנשאל על הפסוק הזה הוא, בפסוק אנחנו רואים התניה, והיה, היה זה כמו אם, זה נקרא התניה. אם תעשה כך וכך, אז יקרה כך וכך. אז בכל התניה יש סיבה ויש תוצאה. מה הסיבה? עכשיו אני אומר לבן אדם, אם תרד למטה, אז תראה מכונית יפה. אז האם זה התניה. והתוצאה צריכה להיות משהו עתידי. אנחנו רואים פה שכתוב התניה, ואחר כך כתוב לשון עבר. אם כך, מדוע כתוב ושמר בלשון עבר? כתוב בפסוק, והיה עקב תשמעון וכו', ושמר השם אלוקיך עליך. למה לא וישמור? וצריך להיות, כל התוצאה צריכה להיות בעתיד, לא בעבר. הדיוקים האלה בלשון הם חשובים לנו. ולמה אנחנו מקפידים כל כך? מה זה משנה כבר איך הוא אמר? מכיוון שזה חשוב לנפש האדם. תשאלו רופא, מה זה משנה הנקודה הזאת? קצת לפה, קצת לפה. לפעמים כל הניתוח תלוי בנקודה קטנה מאוד. לכן גם פה אנחנו שמים לב לכל פסיק, כי כל דבר בא לומר לנו משהו. אז מה השאלה פה? למה נותן לנו התניה שמצד אחד ההתניה היא צריכה לתת לנו תוצאה עתידית, והתוצאה היא תוצאה בלשון עבר? שאלה שלישית, הוא אומר, שוק קראת ברית עם אבותיי, אז מה אתה רוצה ממני? אתה קראת איתם ברית, לך לאבותיי. אתה קראת, אתה אומר לי, בגלל שקראתי ברית עם אבותיך, אשר נשבע לאבותיך, זה הברית עם אבותיי. אומר, ושמר את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. מה זה קשור אליי? מה שקרה לפני אלפי שנים עם אבותיי. והרי כבר אמרנו שלא לומדים היסטוריה. אז צריך להבין מי זה אבותיי האלה שהוא מדבר עליהם. כי לא יכול להיות שהוא אומר, קראתי איתו ברית, תארו לכם כמו בעל, מישהי ברחוב אומר לו, תשמעי, אני התחתנתי עם אשתי, ובגלל זה את חייבת עכשיו לעשות כך וכך. או שאישה באה למישהו ברחוב ואומר, תשמע, אני התחתנתי עם בעלי, אבל תן לי קצת כסף, אני צריכה לקנות שמלה. מה את רוצה ממני? התחתנתי עם בעלך, תקשיב מבעלך. אותו דבר אנחנו, הבורא אומר, אני עשיתי ברית עם אבותיך, אז מה אתה רוצה ממני? ילך לאבותיי, תגיד להם, לעשות מה שאתה רוצה. אבל אם הוא אמר לנו בלשון כזה, הרי התורה מדברת אלינו. התורה לא הייתה פעם ועכשיו היא נגמרה. ואם היא מדברת אלינו, היא צריכה ללמד אותנו משהו על הנפש שלנו, שדרכו אנחנו מתקנים את עצמנו כדי לדעת איך להתנהל, איך לנהל את הנפש שלנו. לכן, לפני שאנחנו עונים על השאלות האלה, אז אנחנו מדברים על יסוד בלימוד פנימיות התורה, וכל פעם לומדים יסוד אחר, שכולם נוגעים לעניין אחד, שצריך ללמוד את הפנימיות ולא את החיצוניות. ולאחר מכן אנחנו עונים על השאלות, באותו הקשר. אז אנחנו פה אמרנו הרבה חידודים בהבנות. צריכים, כל החידודים של ההבנות האלה, צריכים להביא אותנו, כמו כל התרת ספק, לשמחה גדולה מאוד. אבל כאשר אנחנו שמחים מאוד, אחרי שנתיר את הספקות, האם זה המטרה?
האם זה התכלית של הלימוד שלנו להיות שמחים? התשובה היא לא. לא באנו ללמוד כדי להיות שמחים. אם היינו רוצים להיות שמחים, היינו הולכים לקמפינג, היינו הולכים לעשות, לגלוש קצת, או לאיזה בריכה אולי, או משהו כזה. אבל אפשר גם ליהנות מזה. אבל השאלה אם באנו כדי ליהנות. התשובה היא לא, לא באנו ליהנות. באנו לתקן את עצמנו, לראות איך לתקן את עצמנו. גם אם לא נהנה, זה לא נורא. זה כמו שמישהו הולך לרופא שיניים, הוא לא נהנה, אבל זה חשוב מאוד שהוא הלך, כי הוא מתקן את עצמו. לכן האדם צריך לדעת שבכל פעולה שהוא עושה, צריכה להיות כוונה. אם לא תהיה כוונה בפעולה, אז הפעולה היא כמו גוף בלי נשמה. לכן אמרנו שהאדם צריך לשנות את פנימיותו. לכן הוא צריך כוונה פנימית בכל פעולה חיצונית שהוא עושה. כמה שאפשר. אי אפשר בהכל, אבל צריך לעשות בדברים העיקריים כוונה בפעולה. אם אני אעשה רק פעולה חיצונית, אז זה לא יביא אותי למטרה. הכוונה היא הדבר החשוב, אבל כל כוונה צריכה להתלבש באיזשהו מעשה חיצוני. אם אני רק יישב ויחשוב כמה אני רוצה לאהוב את הבן שלי, אבל אני לא דואג לו לשום דבר, איך אני אוהב אותו? אני צריך להלביש את זה בפעולה חיצונית. אבל לא כל פעולה היא נכונה. למשל, אם היינו אומרים לבן אדם, אתה רוצה להרגיש עכשיו אהבה ללימוד, אז תשב על חוף הים. שואלתי, מה הקשר? מה זה משנה מה הקשר? העיקר הכוונה, הייתי אומר לו. הייתי אומר למישהו, אתה רוצה לאהוב את אשתך? אז מה תעשה? אז תלך לטייל בהודו. אומר, מה הקשר? אם הייתי אומר לו, תביא מתנה לאשתך, דרך זה אתה יכול לאהוב אותה. אבל אם אתה סתם מביא מתנה לאשתך ואתה בכלל לא מתכוון לאהוב אותה, אלא רק כדי שהיא תפסיק ליצור כל כך הרבה שהיא רוצה מתנות, אז גם זה לא יגרום לך לאהוב אותה. משמע שאנחנו צריכים מעשה וכוונה, והמעשה צריך להיות מותאם לכוונה אליה אני רוצה להגיע. לכן חייב את שניהם, גם את המעשה וגם את הכוונה. הרבה פעמים אנשים אומרים בקשר למצוות התורה, או בקשר לצורת הלימוד, מה ללמוד, מה לא ללמוד. אומרים, העיקר הכוונה בלב. למה הם אומרים העיקר הכוונה בלב? כי יש מעשים שהם לא רוצים לקיים. אז הם אומרים, העיקר הכוונה בלב. אבל אמרנו את זה הרבה פעמים. אם בעליך יגיד לך, תשמעי, אשתי היקרה, אני אוהב אותך, העיקר הכוונה בלב, אני נוסע לשלושה חודשים לגור עם אישי אחרת, ואחר כך אני בא לפה. אבל באמת אני אוהב אותך בלב. היא לא הייתה מסכימה. למה? אבל למה היא מסכימה שהעיקר הכוונה בלב? אם מישהו היה נותן סתירה לבן שלו והיה אומר, תשמע, אני אוהב אותך, אבל העיקר הכוונה בלב. או מישהו גונב לך את כל כספך ואומר לך, תשמע, אבל באמת אני אוהב אותך. כי העיקר הכוונה בלב, מה זה משנה אם גנבתי לך את כל כספך? לא היינו מסכימים לקבל את זה, כי אנחנו מבינים שהמעשה חייב להתאים לכוונה אלא אני רוצה להגיע. כי זה נכון שהעיקר הכוונה בלב. זה נכון שאני צריך לאהוב אותו בלב ולא בחוץ. אבל האהבה חייבת להיות כזאת, שתתאים שהמעשה החיצוני יהווה איזשהו מסגרת לאותה כוונה פנימית. לכן חייב גוף וחייב נשמה. לא גוף בלי נשמה ולא נשמה בלי גוף. בעל הסולם מגיש לנו את הרעיון הזה במאמר במתן תורה ואהבת לרעך כמוך, ואומר ששואל איך אפשר להגיד לבן אדם, תאהב את הבן אדם השני. איך התורה באה ואומרת לנו, ואהבת לרעך כמוך? מה, זה כפתור שאני יכול ללחוץ על עצמי לאהוב? אם הוא מרגיז אותי, אם לא נעים לי איתו, אם הוא בן אדם לא כל כך בסדר, איך אני יכול לאהוב אותו? ואפילו אם הוא בסדר. כמה פעמים זוגות באים אליי ומישהו אומר, תראה, אני באים לפני שידור, אומר, תראה, הוא בסדר, אני לא יודע, אבל אני לא אוהבת אותו. או הוא אומר, היא בסדר כמוך, אבל אני לא אוהב אותה. אין, אני לא רואה בשום דופי, אבל אני לא מרגיש כלום. וזה נכון, אי אפשר ללחוץ על כפתור ולומר, אני אוהב. מה צריך לעשות? צריכים ליצור מסגרת. אם למשל, היינו אומרים לראובן, צריכים לתת לו עצה איך לאהוב את אשתו. יש לו תקשורת לקויה עם אשתו, ורגשות אהבה, לא נגיד שהוא שנא אותך חס ושלום, אבל רגשות אהבה לא גואים בו, הוא לא מרגיש אהבה חזקה לאשתו. אז מה לעשות? מה נגיד לו? אי אפשר לומר לו מהיום תתחיל לאהוב את אשתך. זה לא יעבוד, זה נשמה בלי גוף.
אז מה צריך לעשות? כיצד ניתן לצוות על אדם לאהוב? זה שואל בעל הסולם. התשובה הוא אומר שם, נתנו לנו תרי"ג מצוות. ומצוות אהבה היא מצווה התרי"ג. תרי"ג זה אותיות ברית. אתה עושה את כל ההכנות, ואם אתה עושה את כל ההכנות, אז המצווה האחרונה תגיע. זאת אומרת, זה כמו רגש. הרגש מגיע אחרי שאתה עושה הרבה פעולות, פתאום אתה מרגיש שאתה אוהב את הדבר. אתה מתאמן על משהו, פתאום אתה מרגיש שיש לך את זה כבר. ואתה לא יודע מתי זה הגיע. פתאום אתה מרגיש שאתה כזה. אז מה נציע לראובן במצב הזה? נגיד לו, תביא פרחים לאשתך כל יום שישי, או מתנה אחרת. אבל, אם ייתן את המתנה בחוסר אכפתיות, הוא בא אחרי חודש, אומר, תשמע, כבוד הרב, עשיתי כל מה שאמרת. מה, לא רק פרחים הבאתי, הבאתי פרחים, גם כתבתי משהו, שמתי על השולחן, וגם כל פעם היא אוהבת מיץ תפוזים טבעי, הבאתי גם מיץ תפוזים טבעי. ולא עזר, כלום, לא, לא מרגיש כלום. שואל אותו, איך עשית? הוא אומר, באתי, שמתי על השולחן, הלכתי. חזרתי לשחק כדורגל עם החברים. ולא אמרת לה כלום, התכוונת לאהוב אותה? לא, אבל עשיתי. עשית זה לא עוזר, אתה צריך להתכוון שזה יקרה בך. וזה דבר חשוב, אנחנו לא שמים לב לזה. אז מה נציע לראובן? נגיד לו ככה, תראה, לפני שאתה מביא את הפרחים לאשתך, תעשה משהו אחר. תצייר במחשבתך תמיד את מעלותיה של אשתך. תחשוב על אשתך, מה הדברים הטובים שבה. תמיד תדבר על היתרונות שלה ולא על החסרונות. תנסה לזכור תמיד את ההנאה שהיא מסבה לך, את הדברים הטובים שיש בה, ולא את הדברים הרעים. כל יום תרשום 5 דברים, ופעם בשעה תסתכל על מעלותיה של אשתך. אל תגיד לה כלום, רק תסתכל על הדברים האלה. אתה נמצא עכשיו באווירה אחרת. אתם מכירים את המצב שכשלא אוהבים מישהו, כל דבר שהוא עושה מרגיז אותנו. הוא שם את הכוס ככה, זה מרגיז אותנו. הוא שם את הכוס כאן, זה גם מרגיז אותנו. לא משנה מה הוא עושה. אם אנחנו אוהבים, הוא שם את הכוס כאן, אז הוא אומר, מה זה משנה איפה עושים את הכוס? העיקר, שם את הכוס. תראו איזה יופי, איזה תנועה יפה יש לו. מישהו שאוהבים כל מה שהוא לובש, יפה בעינינו. מישהו שלא אוהבים כל מה שהוא לובש, נראה כל כך מכוער. למה לוקחים אנשים מפורסמים עם בגדים, כדי שגם אנחנו נקנה את הבגדים האלה? לא בגלל הבגד, בגלל הבן אדם המפורסם, או בגלל משהו אחר. למה עושים את זה? מכיוון שיש לנו הצמדויות בצורת ההרגשה. אותו דבר פה, צריכים ליצור אווירה כזאת, שאותו אדם שאני רוצה לאהוב, הוא רצוי בעיניי. אבל אנחנו לא תמיד מוכנים לעשות את העבודה הזאת. אמא רוצה לחנך את הילד שלה, היא יכולה לעשות הרבה מאוד פעולות. אבל אם היא תשב כל יום בסוף היום תרשום, במה הועלתי לבני היום? איזה דבר הועלתי לבני היום? היא כבר תיכנס למודעות אחרת כבר, היא תפעל אחרת עם הילד שלה. כל זה אני אומר כדי להראות איך יוצרים אווירה לפני שעושים את הפעולה. אז אם ראובן יעשה כך, ובתוך האווירה הזו שהוא יוצר, הוא יביא את המתנה לאשתו, תוך כדי כוונה לאהוב את אשתו, בעת הפעולה, כמובן שזה עוד הרבה פרטים, אז יש יותר סיכוי שהוא יאהב אותה. לכן חייב את בית הפרטים האלה, בית הדברים. כוונה ועשייה חיצונית, אבל באווירה מתאימה. לכן האווירה היא דבר חשוב. הרבה פעמים הגברים לא מבינים את זה. גברים לא מבינים אווירה, או קוראים לזה, הם לא מספיק רומנטיים. האישה צריכה שתבוא הביתה, תזמין אותה לארוחת ערב, תביא פרחים, תדליק נרות, תדאג שהילדים יהיו מחוץ לבית, תיצור אווירה. תראו, מה זה משנה? הבאתי לה פרחים, קחי את הפרחים, מה זה משנה? אני ארצה לאופן של הפרחים. אני רק מבין את זה, את כבר חותכת את זה. מה זה משנה אם הסרט הוא ורוד או ירוק או אדום? העיקר שהבאתי את המתנה, מה זה משנה איך היא תגיע? האווירה היא דבר חשוב מאוד. כי גם אם אנחנו לא מרגישים, האווירה היא דבר שיוצר את האפשרות שלנו לעשות את הפעולה עם כוונה ראויה. ולכן זה חשוב אם אנחנו מתלבשים אסתטית או לא אסתטית, לא בגלל שזה עצמו חשוב, אלא זה יוצר אווירה. זה חשוב האווירה בבית, לפעמים אנחנו נכנסים הבית, אנחנו לא יודעים מה מרגיז אותנו. הבלגן בבית מרגיז אותנו, אנחנו לא יודעים אפילו למה. ואתה נכנס למקום שהוא מאוד אסתטי, ואתה מרגיש הרבה יותר רגוע. אתה נכנס למקום נמוך, אתה מרגיש
יש אנשים שזה עושה להם קלסטרופוביה. אתה נכנס למקום מרווח, אתה מרגיש קצת יותר רוחב נפשי. הרי הקדוש אומר לעשות חלונות בבית מדרש. למה? אומר, כשאתה מסתכל על השמיים, זה מרחיב את נפשך. אנחנו רואים שהאווירה זה דבר שיוצר משהו. לכן צריכים לדאוג גם לאווירה. לכן גם בלימוד שלנו כאן, צריכים ללמוד את פרשת השבוע. זה לעשות מעשה. אנחנו כולנו יושבים פה, עושים מעשה. באתם מהבית, בחום כזה גדול, אתם יושבים פה, מקשיבים. זה מעשה. אבל לאן זה הולך? צריך להדפיס את הרצון הזה, ולהגיע לריגוש של אהבת השם. אבל אם אני רוצה להגיע לריגוש של אהבת השם, לא מספיק שאני אומר, טוב, אני עשיתי את שלי, טוב, אתה תעשה שאני ארגיש כבר. לא, צריך לכוון לזה. לכן אנחנו ללמוד, אנחנו צריכים עכשיו ללמוד יחד, ויחד עם זאת ליצור אווירה אמיתית, חיובית ואוהדת ללימוד של כל אחד מכם. וזה תלוי בכם. בן אדם יכול לבוא ולהגיד, נו נראה, הרבה פעמים בשיעורים למתחילים, זה, לפני שנים כשהייתי נותן שיעורים לזה שצריך ללמוד קבלה, היו מגיעים כל מיני אנשים ואומרים, נו, תוכיח לי שצריך ללמוד, נראה אותך. באים באווירה של נגד, של, אני לא רוצה בכלל להבין. כמה פעמים אנחנו מדברים עם בן אדם, רק כדי להוכיח לו שאני יודע והוא לא יודע. אני מראש בא עם אווירה של ויכוח, של התנצחות, אני צודק. קשה מאוד לדבר עם בני אדם כאלה. למדנו לפני שתי שיעורים שוויכוח זה מהמילה נוכח, להגיע לנוכחות, להוויית הדבר. ויכוח זה דבר מצוין, אבל בתנאי שמתווכחים כדי להגיע לאמת. אז זה טוב שיש הרבה דעות, זה מרכיב פאזל שלם של אותה ידיעה, של אותה הבנה. אבל אנחנו רואים שהאווירה זה דבר שיוצר. אתה אחראי לאווירה. לכן, כאשר אתה יוצר אווירה, והאווירה הזאת היא האווירה שהיא נכונה, בתוך נפשך אז אתה יכול להקשיב יותר לדבר. בכל דבר שאתה עושה. אתה רוצה לפעול כלפי חבר, תיצור אווירה בתוכך כלפי החבר. תחשוב עליו לפני כן. אתה מחנך את הילד שלך, תיצור אווירה איתו. תיצור אווירה בבית, תיצור אווירה של משפחה. אתה פועל בתור רופא, תיצור אווירה של רופא. לפני שהמטופל מגיע, תחשוב על כך שאתה צריך לטפל בו, שאתה רוצה שיהיה לא טוב, לא כמה כסף הוא רק ייתן לך. וכן הלאה. אבל השאלה נשאלת אם כך, במה להתמקד? במעשה או בכוונה? עכשיו, מה אני צריך לעשות כשאני יושב פה ללמוד? האם אני צריך לחשוב שאני רוצה לאהוב את הבורא או להקשיב למה שאני אומר? עכשיו אני מתחיל לדבר כל מיני דברים, מתחילים להיות מסובכים לאט לאט, אז מה צריך לעשות? האם להקשיב למה שאני אומר, לעשות את המעשה, או להתחיל לחשוב, אני רוצה לאהוב את הבורא, ואז פתאום אני אראה אתכם ככה מרחפים באוויר, חושבים על הבורא ולא מקשיבים בכלל למה שאני אומר. אם תקשיבו רק למה שאני אומר, זה יהיה מעשה בלי כוונה. אז מה עושים? אי אפשר להתמקד בשני דברים, בעת ובעונה אחת. וזה אמרנו כבר, הפעמים הקודמות שהייתי מעביר את השיעור הזה, הייתי אומר, הייתי מביא קופסת קיסמים, מכירים את הקיסמים האלה לאחדים, הייתי מעביר בין אנשים והייתי אומר לאנשים להתמקד, תנסו בבית, להתמקד בקיסמים, בכמה קיסמים, והראש ממש מסתובב. למה הוא מסתובב? כי השכל לא יכול להתמקד בכמה דברים בעת ובעונה אחת. אבל אתם יכולים לנסות לקחת שתי אצבעות ככה, אחד מול השנייה, ולנסות להתמקד בשתיהם, תראו שאתם לא יכולים. אף אחד לא מנסה, אתם מתבשים לנסות? תנסו, זה תורה, מותר לנסות, תעשו ככה, תתמקדו בשתי האצבעות בעת ובעונה אחת, תנסו, אי אפשר. או שבראשונה או שבשנייה, אני מסתכל על השנייה, אני לא רואה את הראשונה, אני מסתכל על הראשונה, לא יכול להתמקד בשנייה. ככה גם פה, אז במה להתמקד, במעשה או בכוונה? אומרים לי, אתה צריך גוף עם נשמה, במה אני אתמקד? אז מה הפתרון? אחד ברקע ואחד בכוונה. עכשיו אני עושה את המעשה, אני אתמקד במעשה, אבל את הכוונה אני חייב לשיר ברקע. עכשיו תנסו עוד פעם, תשאירו את האצבע השנייה ברקע, ותתמקדו על הראשונה, תראו שזה כבר דבר אפשרי. אבל תמיד צריך שיהיה לנו את הרקע הזה.
הרקע של אהבת השם. בשביל מה עושים מצוות של בן אדם למקום? רק כדי לשמור על הרקע. כי באמת הן לא מוסיפות הרבה. למה הן לא מוסיפות הרבה? כי זה סתם אנשים משקרים שהם אומרים שהם ממש מרגישים את הקדוש ברוך הוא, וממש הקדוש ברוך הוא נעל כל תפילותם. בן אדם מניח תפילין, אני יכול לספר לכם את זה מהעולם הדתי, הם כבר רגילים לזה, כבר לא מרגישים בזה שום דבר, עושים כי צריך לעשות, מצוות אנשים מלומדה. ובכל זאת למה צריך לעשות את זה? כדי ליצור רקע. ליצור רקע ולזכור באופן כללי שאני עושה למען אהבת השם. בשביל זה עושים מצוות של בן אדם למקום. לא בגלל שבכל מצווה מרגישים איזשהו אור אלוקי. אבל צריכים להתמקד כל פעם בנקודה שאני עושה, ושהכוונה הכללית תישאר. נחזור קצת לפסוקים. רש"י מפרש לנו עקב תשמעון וכו'. אומר רש"י, אם מצוות קלות שאדם דש בעקביו, אנחנו בעמוד השלישי, זה כותרת שמתחילה באור הפסוקים. אז רש"י מפרש בדברים פרק ז' אות י"ב, כתוב עקב תשמעון. אז הוא מפרש, אם מצוות קלות שאדם דש בעקביו תשמעון, ושמר השם אלוקיך לך את הברית וגומר, דהיינו ישמור לך הבטחתו. אז מה הוא רוצה לומר לנו רש"י? מפרש הרבש, רבש זה היה רבי ברוך שלום הלוי אשלג, בנו בכורו של בעל הסולם וממשיך דרכו. אומר מצוות שאדם דש בעקביו, זאת היא האמונה. למה דש בעקביו? מכיוון שהעקב זה הדבר הפחות חשוב אצל האדם. זה כמו שאדם דורך על הדברים. לכן העקב, היות וזה הדבר הפחות חשוב, אז הוא קורא לכל המצוות הפחות חשובות, מצוות שאדם דש בעקביו. אז מה המצווה שאדם דש בעקביו? מה שפחות חשוב לו. מה פחות חשוב לאדם? מה שהוא מבין שצריך לעשות חשוב לו. מה שהוא לא מבין שצריך לעשות, לא חשוב לו. ולכן, כאשר אומרים לבן אדם, תאמין שזה ככה. אבל זה לא חשוב. אם היית מסביר לי למה זה ככה, אז אני מבין שצריך לעשות. אבל אם אתה לא מסביר לי, אז זה לא דבר חשוב. אני עושה רק מה שאני מבין. לכן, אותן מצוות שהן אמוניות, תכף נראה אם צריך אותן בכלל, אבל אותן מצוות שהן אמוניות, שהן למעלה מדעתו של האדם, או למעלה מהרגשתו, לא מתחשק לי לעשות ואומרים לי תעשה, או אני לא מבין ואומרים לי שאתה צריך לחשוב, הפוך ממה שאתה מבין, אלה מצוות שאדם דש בעקביו. כי זה מצוות אמוניות, שאדם לא מבין למה הוא צריך לעשות אותם, מדוע הוא צריך לקיים אותם. בתורה יש חוק ויש משפט. חוק זה דבר שהוא חקוק. כך צריך לעשות. ואנחנו חיים עם הרבה חוקים. חיים עם הרבה חוקים. תראו לכם, בן אדם היה בא ואומר, תשמע, אני ראיתי שהילד שלי עושה לי הוצאות גדולות, הילד שלי בן 3, החלטתי, הלכתי ככה רחוק, באיזה שוק, באיזה עיר אחרת, השארתי אותו שם והלכתי, פתרתי ממנו, עשיתי עסק טוב בשוק, ילד עולה בערך מיליון, שני מיליון, מיליון, חצי מיליון שקל, אצל בתים יותר עשירים, מיליון, מיליון וחצי שקל, כל החיים שלו, אומר, תראה מה זה, במעשה קטן, הרווחתי איזה מיליון שקל, מיליון וחצי שקל. שווה, לא? מה, מה, שוק מצוין לשוק הזה, אני חושב שגם את הבן הבא שלי אני אשים שם. מה הייתם אומרים? הבן אדם זה לא נורמלי, נכון? למה צריך לדאוג לבן שלו? עכשיו תגידו לי למה הוא צריך לדאוג לבן שלו. אמרת לי שלא, למה את חושבת שהוא צריך לדאוג לבן שלו? בשביל מה? הרבה פעמים אנחנו עונים ככה, ככה זה. מה זה ככה זה? הרי אמרנו שאנחנו רוצים רק מצוות, עם שכל, עם היגיון, בלי היגיון אני לא מוכן לעשות. הוא אומר, הפוך, יש היגיון אחר. ואתה אומר, לא, ככה זה. למה צריך להגיד שלום? למה צריך להגיד סליחה?
למה צריך להגיד תודה? למה חייב ללכת עם שני נעליים אותו דבר? כי כולם עושים נורמות, חוקים, עושים ככה כי כולם עושים ככה. וזה אנחנו מוכנים לקבל. אבל דברים אחרים אנחנו לא מוכנים לקבל. אז כשאנחנו רוצים לחקור משהו בנפש האדם, צריכים להיות אמיתיים. אפשר לזהף, אבל לא לעצמנו. פה אנחנו באמת רוצים לחקור מה האמת. אם אני מסכים שזה נכון לקיים דברים שהם חוקים, אפילו שאני לא מבין, אז זה נכון גם למקום אחר. רק השאלה, איזה חוק לקיים? אולי יש חוקים לא נכונים. אני, אם כל יום אני מוחה שלוש כפיים, אז אני צריך להגיד, רגע, כדאי לקבל חוק כזה או לא? במה זה מועיל? או מאיפה בא החוק הזה? ולכן צריך לדעת, יש חוקים שהם נכונים, יש חוקים שהם לא נכונים. באופן כללי, אם התורה היא תורה נכונה, והיא באה לטובתנו, והיא אומרת לנו חוק, אז אני מקיים את החוק. תראו, אני עושה הרבה דברים דרך חוקים, כי אין לי זמן הרבה בחיים. אומרים לי, תלחץ על הכפתור הזה, יהיה פה ככה. אני לוחץ. אומרים לי, תלחץ הרבה פעמים, תעשה ככה וככה, אני עושה, ובסוף יוצא. אבל למה אני עושה ככה? למה אני לא אומר, רגע, אני צריך לחקור? אני קודם אפרק את המחשב, אלמד תוכנה, ורק אחרי שאני אלמד את כל התוכנה, אז אני אעשה את הפעולות האלה, ואז אני אראה אם זה עובד. למה אני לא אומר כך? למה אני לא רוצה ללמוד רפואה לפני שאני לוקח כל כדור שאני לוקח? אני לא לוקח כדורים, אבל מי שלוקח כדורים. למה אני מוכן לקחת תרופה, או לאכול או אוכל? אנחנו רואים שהרבה דברים אנחנו עושים מתוך אמונה. כל כך הרבה דברים, אני נותן למוכר 200 שקל, והוא צריך להחזיר לי עודף. אולי הוא לא יחזיר לך. חשבתם על זה פעם? אתם נותנים 200 שקל, אגיד לך, תשמע, אדונים, למה אתה לא משלם? מה, שילמתי לך עכשיו? איפה שילמת לי? איפה שילמת לי? איזה 200 שקל? אבל לא עושים ככה. למה אנשים לא עושים ככה באופן רגיל? מאמינים, פועלים באמונה, אבל יכול להיות שהוא לא ייתן לך את העודף. או ייתן פחות. או ייתן לך עודף מ-100 שקל, אגיד לך, נתת לי 100 שקל, אתה רוצה בוא תבדוק את הקופה שלי אפילו. אתה נוסע באוטובוס, נוסע במונית, הבן אדם הזה שנוסע במונית, יכול להיות שהוא בן אדם משוגע, שיקור, יפגע בך, הנהג אוטובוס, יכול להיות שיעשה תאונה, אתה מאמין בו, נוסע איתו. כל כך הרבה דברים אנחנו מוכנים ללכת אחרי בני אדם אחרים, שקשורים לחיים שלנו. בן אדם נוסע, הוא יכול לעשות תאונה, הוא יכול להרוג אותי. ואני מוכן לנסוע איתו. אבל כשזה קשור לדברים שלא כל כך נוחים לנו, פתאום אנחנו אומרים, רגע, מה פתאום אני צריך להאמין למישהו? מה פתאום אני צריך ללכת אחרי מישהו? אבל אם אני מבין שהתורה היא תורה אמיתית, למה שאני לא אלך אחרי התורה? אם חוקי התורה וחוכמת הקבלה הם חוקים נכונים, למה שאני לא אלך אחרי? אפילו שאני לא מבין. למרות, תדעו לכם, אפילו שאני רואה שהם טובים לי, קשה לי ללכת איתם. הרי כולנו הרגשנו, כולנו מרגישים מדי פעם, כשנותנים משהו למישהו ואוהבים אותו, אז אהבה זה דבר חשוב וגדול לנו. למה אנחנו לא מוכנים לתת הרבה פעמים? ורוצים רק לקחת לעצמנו. הרי חווינו לא פעם שהנתינה היא דבר גדול והוא חשוב לנו. צריכים לבנות מסגרות כאלה שילמדו אותנו את הדבר. אז גם בתורה יש חוקים. ויש מצוות. החוקים הם נקראים מצוות שאדם דש בעקביו. זה מצוות שהן מצוות אמוניות. ויש משפטים. משפטים הם מצוות שכליות שאפשר לדון בהם ולראות מה הטעם שלהם. ואז כאשר אני רואה מה הטעם שלהם, אני מבין איך זה קשור לדברים. אפשר ליצור דיון שכלי מובנה דרך סיבה ותוצאה, כדי לראות איך מפעולה א' אני מגיע לתוצאה ב', איך תוצאה ב' מביאה אותי לתוצאה ג' וכן הלאה. זה נקרא משפטים. השאלה היא, איכן אני יוצר יותר אהבה? כאשר אני יודע שאני ארוויח מזה משהו, או כאשר אני עושה את הפעולה ואני לא יודע אם אני ארוויח מזה. אז מה המשל שאנחנו נותנים על זה? בן אדם בא לחברו, חבר מחתן, שלח לו הזמנה בר מצווה של הבן שלו. הוא בא, נותן לו 10,000 דולר במעטפה. פותח את המעטפה, אומר לו, חברי היקר, מה זה 10,000 דולר? אני יודע שאתה בן אדם בכלל לא בעל אמצעים. אומר לו, חברי היקר, הרי אני מכיר אותך. אני מכיר אותך כבר שנים.
הרי אתה הצרת לא פעם, וראיתי את זה גם הרבה פעמים, שכמה שמביאים לך, אתה מביא פי שניים. ואני הלכתי ואספתי תרומות, והבטחתי לאנשים, גם לתת להם חלק מהרווחים, ואמרתי להם, תשמעו, אספתי 10,000 דולר, כי אני יודע, בעוד שבוע אני גם, יש בר מצווה לבן שלי, ואני יודע שאתה תיתן לי 20,000 דולר, בשביל זה הבאתי לך 10,000 דולר, ועשיתי מאמץ מאוד גדול. האם בזה הוא קונה אהבה? סרט שני, בא בן אדם, באמת התאמץ מאוד, נתן לחבר שלו 10,000 דולר, שואל אותו חברו, תגיד, למה הבאת לי 10,000 דולר? אני יודע שאתה לא בעל אמצעים. אומר לו, תראה, חברי היקר, אני נכון, אני לא בעל אמצעים, אבל רציתי לשמח אותך. נכון, זה קשה לי מאוד. באמת הלכתי ואספתי תרומות, והבטחתי גם לאנשים רווחים על התרומות האלה, אבל תדע לך, שבגלל שאני כל כך אוהב אותך ורציתי לשמח אותך, אז עשיתי את כל המאמץ הזה. מי קונה יותר אהבה? הרי ברור לנו לגמרי שהשני קונה יותר אהבה. אותו דבר כלפי הקדוש ברוך הוא. אותו דבר כלפי הבורא. אם אני עושה מצוות אמוניות, שאני לא יודע מה יהיה השכר שלי, לא יודע בשביל מה אני עושה אותם, אבל אני יודע שזה מוסיף אהבה. כי הוא אמר לי תעשה ככה, אני יודע שזה טוב בשבילו, ואני עושה את זה כי זה טוב בשבילו, לא כי זה טוב בשבילי. כי אם אני עושה את זה, זה טוב בשבילי, זה כמו אחד שהביא 10,000 דולר, ויודע שיקבל 20,000 דולר. אז אני עושה איתו מסחר. אני לא עושה איתו אהבה. אני רוצה לעשות אהבה עם הבורא, לא מסחר. והוא אומר לי, תעשה א', ב', ג', ד', אז כדאי לי לעשות. לכן, אם האדם זוכר בעת קיום המצוות, ובכל הפעולות האחרונות שלו את הכוונה, דהיינו את האמונה שהוא צריך להגיע אליה, רק אז יוכל לשמור את הבטחתו לקיים את הברית שנשבע. וזה מה שצריכים ללמוד מהפירוש של רש"י. לשים ברקע הקרוב של פעולתנו את מטרת הפעולה, את הרצון להגיע לדבקות בהשם, ולא לפחד מהמילה הזאת כאילו זו מילה רק של דתיים. כולנו דתיים. כולנו רוצים להגיע לאהבת השם. ולא משנה כרגע אם הולכים עם כיפה או בלי כיפה. כולנו רוצים להגיע לאהבת השם, כולנו רוצים להתחבר חזרה למקור. וכשרוצים להתחבר חזרה למקור, צריכים לעשות את הפעולות הנכונות כדי להתחבר למקור. וצריכים לזכור, אני רוצה להתחבר לנותן המתנה. לא רק את המתנות אני צריך ממנו. רק את המתנות זה לא שווה שום דבר, אני רק מנצל אותו, אני אהיה מנותק ממנו. אני רוצה להגיע לאהבה, לא לניצול. אני רוצה לאהוב אותו, אני רוצה להתקשר אליו, אני רוצה לראות מה הוא רוצה. מה יעשה לא טוב, ואת זה אני רוצה לעשות. זאת צורת מחשבה אחרת מהמחשבה החילונית. המחשבה החילונית, ולא משנה אם הולכים עם כיפה או בלי כיפה, המחשבה החילונית היא מחשבה מה אני אקבל מזה. מה יצא לי מזה? ואם המחשבה היא מה יצא לי מזה, אני מתנתק מנותן המתנה. וזה קצת קשה. זה לא כדאי. זה מנתק אותי מהבורא, זה מנתק אותי מהמקור. ולא לומדים קבלה כדי לראות ככה אני יכול לנצל עוד יותר את הבורא. למדתי קבלה, עכשיו אני יודע, אני אעשה ככה, יהיה לי פרנסה יותר גדולה. לא, לא איך לנצל את הבורא. איך לאהוב אותו. איך אני יכול יותר לתת לו, לא איך אני יכול יותר לקחת ממנו. זה כמו שמישהו הולך ללמוד חינוך ילדים, איך לנצל יותר את הילד שלו. אני צריך ללכת ללמוד חינוך כדי לראות איך אני יכול יותר להיטיב לילד שלי. אני צריך ללכת ללמוד זוגיות כדי לדעת איך להיטיב יותר לאשתי. אני צריך ללכת ללמוד מה זה חברות, כדי ללמוד איך יותר להיטיב עם החברים שלי, לא איך לנצל אותם יותר. ואז אם אני מגיע לאהבה, אז הרבה פעמים חושבים שמי שנותן ומשפיע הוא הפרייר של החברה הזאת. אבל כשהוא מגיע לאהבה, הרי על כל פשעים תחסה אהבה. זה לא משנה כמה יש לבן אדם בסופו של דבר. כי כשהוא אוהב, אז הוא אחר לגמרי. והאמונה זה דבר פנימי, לכן הכוונה צריכה להיות כוונה אמונית, כשאנחנו עושים את הפעולה. צריכים לזכור שכל יגיעה, שאין עם הכוונה, סופה להביא למיאוס. גם אם עושים את המצוות, עושים פעולות, גם בזוגיות, גם בחינוך ילדים, אם עושים את הפעולות בלי כוונה להגיע לאותה אהבה, שגם נקראת אמונה, אז מגיעים למיאוס. לא זה שעושים הרבה פעולות זה מביא אותי לאהבת הדבר. רק פעולה, רק יגיע, שיש עם הכוונה
מביאה לרגש של אהבה לדבר. מתוך שלא לשמה, יבוא לשמה. וזאת מסביר בעל הסולם בהקדמה לתלמוד עשר ספירות. כאשר יפעל את השלא לשמה כדי להגיע ללשמה, יגיע. כאשר יפעל את השלא לשמה, מתוך שלא לשמה, כי לא רוצה בכלל להגיע לשום דבר, אז נעשית לו סם המוות. כך כתוב במסכת תענית דף זין. עד כאן יש שאלות. אני אסכם בכמה משפטים מה למדנו עד כאן. למדנו מה זה המושג עקב. עקב זה נקרא מצוות של אמונה. למדנו שבכל פעולה צריכה להיות פעולה עם כוונה. הכוונה צריכה להיות הכוונה של אמונה, של אהבה, כשאני עושה את הפעולה. תמיד אהבה לנותן המתנה. אם זה עם חבר, אז לחבר. אם זה עם הבעל, לבעל. אם זה עם האישה, לאישה. אם זה לילד, לילד. וכן הלאה. אם זה לעם ישראל, אני עושה פעולה לעם ישראל. אם באתי ועזרתי לנצרכים, אני עושה את זה כדי לאהוב אותם. עזרתי לעני ברחוב, לא כדי שהוא יגיד לי תודה, כדי שאני אוהב אותו. לא שאני ייהנה מזה, שאני אוהב אותו. זו הכוונה. זו הכוונה הראויה. אבל גם אי אפשר לומר שאני אעשה מעשה, שאני אעשה כוונה בלי מעשה, לכן צריך לחבר מעשה נכון לכוונה נכונה. במה להתמקד? הכוונה תמיד צריכה להיות ברקע, ואני צריך לעשות את המעשה. לכן תמיד לפעול כך. לחזק מאוד את הרקע כל הזמן על ידי הלימוד, לזכור כל הזמן, להביא את זה לתודעה גבוהה, את הרקע, ויחד עם זאת לעשות מעשים. הידיעה, הלימוד והמעשה ביחד מביאים אותי למצב הנפשי הנכון לאהוב את הבורא, או לאהוב את החבר, או לאהוב את האישה, או לאהוב את החברה בה אני נמצא, או לאהוב את עם ישראל, וכן הלאה. אז צריך מעשה עם כוונה. הכוונה הנכונה היא אמונה, והמעשה צריך להתאים לאותה אמונה, לאותה אהבה שאלה אני רוצה להגיע. טוב, אם אין שאלות, אז נמשיך הלאה. יש לך שאלה לי? כן, בבקשה. תן לה את ההלכותי אולי. איך זה מסתדר ש... זאת אומרת, איך אני אשלח את זה? בעולם הרגיל, המציאותי, צריך להבליט עצמך, להיות כאילו טוב, לנסות להצליח בשביל, לא בשביל לשרוד, אבל בשביל להמשיך להתקיים במקום עבודה שלך, כי אנשים כל מיני ניסו לקח ממך יותר ולדפוק אותך עכשיו. לא כולם, כן? יש הרבה כאלה. אז איך זה מסתדר עם הרצון הפנימי שלך לא להיות כזה? כי בסופו של דבר צריך להיות איזשהו איזון. זה בעיה מאוד גדולה מה שאת אומרת, וזה נכון. אנחנו נמצאים בעולם כזה שאם אנחנו נרצה לתת את כל מה שיש בנו, את כל מה שיש לנו, אנחנו מגיעים למציאות שהרבה אנשים ינצלו את זה. לכן כדאי לנו לבחור חברה שבה אנחנו נעשה את הפעולות האלה ונתאמן, אבל זה רק אימון, אימון נפשי. נתאמן בתוך חברה כזאת שבחרה לעצמה להגיע למטרות כאלה. אבל בתוך חברה אחרת נשמור על איזשהו מינימום של בני אדם ולא יותר מזה. זאת אומרת, את עיקר מה שאת צריכה לתת מעצמך, אל תתני דווקא במקום העבודה. תתני בתוך החברה שבה את רוצה להגיע לאהבה, דווקא שם. כי באמת זו בעיה גדולה. גם הקדוש ברוך הוא ראה שיש בעיה כזאת, ולכן הוא לא נתן את התורה לכל אומות העולם. נתן את התורה לעם מסוים, שעליהם כתוב בפרשת ואתחנן, כי אתם המעט מכל העמים. לא בגלל שאנחנו מעטים. אומר רש"י, כי אתם משימים את עצמכם כמעט. דהיינו, אתם מורידים את עצמכם, אתם לא בגאווה. בגלל זה לכם נתתי את התורה. ולכן, את צריכה להיות בתוך מסגרת אנשים שבחרו
שהם לא רוצים להיות בגאווה, אפילו שקשה להם. והם מתנהגים ככה, אבל יש להם ערך שהם אומרים, אנחנו יחד רוצים לעשות עבודה כדי, ועושים כל מיני חוקים ביניהם, וכל מיני אמצעים, וכל מיני פעולות, כדי להגיע לאהבה הזאת ביניהם. ולכן רק שם צריך לעשות את העבודה העיקרית, ולא בחוץ. למרות שבסופו של דבר צריך לאהוב את כל בני אנוש, גם את הגויים צריך לאהוב, אבל במסגרות הולכות ומתפתחות. קודם עניי עירך קודמים, קודם בתור מסגרות קרובות, וללכת ולפשוט את המסגרות האלה, להרחיב אותן יותר ויותר. אבל זה לא, זאת אומרת, זה לא יוצר איזשהו קונפליקט שמסוים, כאילו מסך שמקום מסוים... את יודעת ששם לא מקום העבודה שלך. שם לא מקום העבודה הנפשית שלך. ואז את עושה לעצמך מסגרות, איזשהו נתק. פה אני לא עושה עבודה נפשית כדי להגיע ממש לאהבה, פה אני עושה עבודה נפשית כדי להיות בסדר באופן כללי. פה אני לא צריכה להגיע לאהבה. כמו שיש הבדל גדול, שאם בעזרת השם תתחתני עוד השנה, תגידו אמן. אז בעלך, את צריכה לאהוב את בעלך. אז לא כל מי שאת רואה ברחוב, את צריכה לעשות איתו את אותה עבודה שאת עושה עם בעלך. יש מקומות שצריך לעשות עבודה כזאת, יש מקומות שצריך לעשות עבודה אחרת. כמו שבן אדם צריך לדאוג לילדים שלו, אבל לא כל ילד ברחוב הוא צריך להתנהג כמו שהוא מתנהג עם הילד שלו. יש הבדלים. אבל אם הוא כבר דואג לילדים שלו, לאט לאט הוא צריך להרחיב את זה. כמו מורה בבית הספר. היא דואגת לכיתה שלה, והיא צריכה לדאוג גם לעוד ילדים מחוץ לכיתה שלה, אבל היא לא דואגת לכל ילדי העולם. ככל שהבן אדם מתרחב בהשפעתו, הוא יכול לדאוג ליותר בני אדם. כן. אמרת שכדי להתחבר לבורא צריך לקיים מצוות. בעצם כדי להגיע לאהבה איתו. כן. אז איזה מצוות? יש כל כך הרבה מצוות וכל כך הרבה דקויות, וכל כך כזה מכלול ענק, שבעצם אני באה ממקום חילוני. איך אני בכלל... מתחילה עם זה. בדיוק. מה אני יודעת, מה הכי חשוב, מה יביא אותי לאהבה, כי אני לא רוצה לבזבז את זמני, אין לי עוד הרבה זמן פה. המצווה החשובה ביותר שיש היא אהבת הזולת. זה האמון הגדול ביותר שיש. אומר בעל הסולם במאמר מצווה אחת, שהמצווה החשובה ביותר שתקרב אותך לאהבת השם, זה אהבת הזולת. אבל את צריכה לעשות מסגרת, כי אחרת אהבת הזולת לבד זה כמו שעשו ברוסיה, והוא אומר שזה יתפרק. אהבת הזולת זה אחד הדברים החשובים, זולת זה מהמילה זול. כי הזולת הוא בעינינו זול. אנחנו מחשיבים את עצמנו והזולת בעינינו הוא זול. וצריכים שיהיה אהבת הזולת, אפילו שהוא זול בעיניי לאהוב אותו. צריך לעשות מסגרות של אהבה כזאת בין בני אדם. אבל זה לא יכול להיות בכלל בלי תורה ומצוות. המצוות, אומר הזוהר הקדוש, המצווה החשובה ביותר היא מצוות השבת. שבת, למרות שזה קשה מאוד לאנשים, היא המצווה החשובה ביותר שיש לנו, שהיא כוללת את כל המצוות. ועשינו פה קורס שלם על שבת, והראינו בזוהר איך הזוהר מחמיר בעניין השבת, ולכן צריך את מצוות השבת לשמור במאוד מאוד. כמה שיותר, יותר טוב. חוץ מזה, טוב גם תפילה. אפילו תפילה אחת ביום, להרגיש שיש משהו מעלייך. להרגיש שאת לא הדבר היחיד בעולם. קצת שתהיה שפלות עצמית, לא להתנהג בגאווה, אני יכולה הכל. אלא קצת שתהיה איזושהי ענווה. אם אפשר גם לברך על מה שאת אוכלת, זה גם דבר מצוין. להשתדל שהאכילה היא סימן לאור שאנחנו מקבלים. האור שאני מקבל צריך שיהיה אור שבאמת הוא ראוי לקבלה. לא שאני לוקחת כל דבר שאני חוטפת, כל ענה שאני חוטפת בעולם. אם שומרים על הדברים האלה בהתחלה ואנשים נשואים, טהרת המשפחה ותפילין, שבת, תפילין, טהרת המשפחה וכשרות, אלה הדברים הראשונים שצריכים לשמור עליהם, זה המצוות האמוניות, בין אדם למקום, ואהבת הזולת. פה צריך לעשות מסגרות, כך אומר בעל הסולם, מהמקובל הגדול ביותר בדורות האחרונים, אומר שאהבת הזולת זה הדבר החשוב ביותר שיש לנו, וזה כולנו מסכימים. כל אחד מרגיש שאהבת הזולת זה דבר חשוב, אבל חייב לפעול את זה, זה לא בא לבד. זה לא מגיע מהשמיים, אני אפעל וזה כבר יבוא לי אהבת הזולת. זה גם לא מסכים, מספיק שאני מסכים לזה. צריכים לפעול כדי לעשות את זה. בבקשה. אתה דיברת על האווירה. ומצד שני, יש את הצניעות.
אז איך הדברים האלה מסתדרים? צניעות זה אווירה מאוד טובה, לא? מה? צניעות זה אווירה מצוינת. לא, אבל צניעות זה לא לקנות את הדברים הטובים, ולא לקנות פחות. מה פתאום? תלכי לבני ברק, הכל עושים מלא 1,000 שקל. בבני ברק מוכרים את השמלות הכי יקרות שיש... כשאשתי הולכת לקנות שמלה, רואים, כל שמלה, 1,000, 1,500. נכון, הן מתלבשות במתח הכי יפה. נו, אז למה לא יפה? צנוע זה לא יפה? זאת אומרת, זה מותר להיות... להיות יפה? בטח. לא, לא להיות יפה, לקנות דירה יפה, לקנות הכל טוב. בטח, להפך. את יודעת, יש מסכת בירושלמי, הוא כותב שאם בן אדם יכול היה ליהנות מהעולם הזה, במותר לו, ולא נהנה, מענישים אותו על זה. צריכים ליהנות כמה שעה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את המקום ליהנות, הוא לא נתן לנו לסבול. התורה לא באה לגרום לנו לסבול. רק לפעמים צריך להתאמן כדי ליהנות יותר. זה כמו שמישהו הולך ללמוד ולא עובד ישר ומרוויח כסף, רק מעט כסף. הוא אומר לו, תלך תלמד, תהיה סטודנט, תעבוד קשה, ואחר כך תהנה יותר, אותו דבר. תלמד את נפשך ליהנות מהדברים הנכונים, ואז תהנה יותר. הוא אומר, אני נהנה מסיגריה. תתאמץ, אל תהנה מסיגריה, אחר כך תוכל ליהנות יותר מהבריאות שלך מאשר מסיגריה. אותו דבר בתורה. אומרים לך, תהנה, תעשה לך הפסקה, אל תרוץ כל כך הרבה, יש לך שבת. תעצור. שבת זה כמו התכלית, אין עבודה, יושבים, אוכלים, נהנים, ישנים, זה מה שעושים. כמו התכלית, לשם אתה צריך להגיע. עוד משהו. בבקשה. אתה דיברת שמתנה לחבר, אז אתה דיברת שמתרומות. אם אני נותן תרומה, אני לא רוצה שזה ילך למתנה לחבר של מישהו. כן. יש הבדל, יש צדקה ויש מתנה. צדקה צריכה להיות בהסתר, נותנים צדקה לעניים. מתנה צריכה להיות לחברים. זה לאו דווקא תרומה. לא, אני נותן תרומה. אני לא יודעת למי זה הולך. כן. לא אכפת, אני נותן תרומה. כי תרומה נותנים למי שנצרך. מתנה נותנים לחברים. מתנה נותנים אפילו על דברים מיותרים. לא, הוא נתן תרומות כדי להחזיר אותם, הוא לקח אנשים הלוואות, אמרתי תרומות, את צודקת, הלוואות. הוא לקח הלוואות ונתן את זה. כן, כן, את צודקת, הייתי צריך להגיד הלוואות. אז הוא באמת לקח הלוואות ונתן מהלוואות ולא מתרומות. אבל ההבדל, טוב שנדע, בין צדקה למתנה, כל הנותן, כך אומרים חז"ל, כל הנותן מתנה לחברו, עליו להודיעו. למה להודיע לו? מכיוון שכשאתה נותן מתנה, אתה צריך להגיד לו, התאמצתי, מותר לך להגיד לו, התאמצתי כדי לתת לך את המתנה, כי אני אוהב אותך. אני אוהב אותך והתאמצתי בשבילך. אבל אם בן אדם בא ואומר לך, תשמע, הכוס הזאת תראה יפה, נכון, אבל לא צריך אותה. אשתי עושה לי ממש, כל יום צועקת עליי, תזרוק את הכוס הזאת מהבית, וכבר אין לי חשק לזרוק אותה, אז אתה יודע מה, קח אותה אתה, אני אתפטר מהבעיות עם אשתי. אתה לא מגיע לאהבה, אבל אם אתה אומר לו, תשמע, בכוס הזאת שתיתי את הדברים הכי חשובים בחיי, הם היו בפגישות הכי טובות בחיי, הקשר שלי לכוס הזאת הוא עצום, אבל את הכוס הזאת אני נותן לך כי כל חיי תמונים בכוס הזאת, ורק אתה אדם שאליו אני מוכן ורוצה להעביר את הכוס הזאת. הנה, כך חברי יקר את הכוס הזאת, אני נפרד ממנה בצער, זה קשה לי, אבל תמורת אהבתי אותך, הדבר שווה לי הון רב. זה נותן אהבה הרבה יותר גדולה לאדם, מאשר אני לא צריך אותה. לכן, הנותן מתנה לחברו, עליו להודיעו בלי להתבייש. התאמצתי בשבילך כי אני אוהב אותך. בבקשה. האם ט"ו באב, לא יודע, הסתובבתי ברחובות וחיפשתי אהבה, חיפשתי דברים שמזכירים את ט"ו באב ולא ראיתי. האם נכון להגדיר את ט"ו באב כחג האהבה? או שלא? הרבה דיברנו על זה והתווכחנו על זה. האם אפשר לקרוא לו חג האהבה כמו שמגדירים אותו? כי אני בטוח שדיברתם על ט"ו באב. בטוח נכון, דיברנו. למה הוא נקרא אב? ולמה בו יש את חג האהבה, אבל לא דיברנו על זה אתמול, אתה תהיה ערני. אין לנו, אתה צודק, אין לנו מסך, אבל אני אראה לכם בכל זאת, אני אכתוב גדול. זה אב. ואם אני לוקח את ה' מי' כ' ו' כ', אם אני לוקח את שתי ההים, מיות קי וו קי, ואני מכניס אותם לפה, אז זה נותן לי את המילה אהבה. א' וב', ה' זה המלכות, זה הרצון של האדם. זה הזכר והנקבה.
אם אני מכניס את הזכר והנקבה לתוך, זה האלף בית של האדם, זה אב. זה היסודות של האדם. אם הם באים בתוך מסגרת האם, אז זה נותן את האהבה. אב בתחילתו הוא רע, כי השורשים בהתחלה לא יכולים להיות מגולים, לוקח להם זמן להתגלות, ולכן גם חורבן בית המקדש הוא טוב לנו, מכיוון שנחרב הבית הראשון והבית השני, כדי שיבנה הבית השלישי, הקו האמצעי, ולכן זה כן חג האהבה, והאהבה הזאת היא דבר חשוב מאוד, לכן מזלו אריה, לכן אריה זה מידת החסד, אריה זה גם גימטריה גבורה, כתוב שאריה הוא היה אחד בצד דרום של מרכבת יחזקאל, שהוא צד החסד, וכן הלאה, יש לזה הרבה הרבה מובנים שדווקא חודש אב הוא חג אהבה. אז למה לא עושים כלום? כן עושים. היית בא אתמול, היית רואה שאנחנו לא עושים. לא, מה שכן בארץ, לא ראיתי איזה משהו יוצא דופן, גם בתקשורת. אולי הזכירו את זה, אבל לא ממש את המשמעות הפנימית שלו. בגללנו, אנחנו אשמים. תמיד לא הוא אשם, אני אשם, אתה אשם, למה אנחנו אשמים? אם היינו מפיצים יותר ומראים להם את הדברים האמיתיים בחג אהבה, אז אם היו מתקשרים לזה יותר... אנשים שאלו אותי, מה עושים? מה עושים? אין מעשה מסוים בחג אהבה, אתה צודק, זה לא מצווה מהתורה, אבל חז"ל מזכירים את זה. ימים טובים, יום טוב, ברמה של אפילו יום הכיפורים. נכון. ככה מזכירים את זה. נכון, נכון, אתה צודק. טוב, בואו נמשיך בנושא שלנו. שאלנו מדוע הפסוק מתחיל ברבים, תשמעון, ומסיים ביחיד, לאבותיך. אז שאלנו מהו המובן שהפסוק מתחיל ברבים ומסתיים ביחיד. צריכים לדעת מה זה נקרא מושג רבים ומה זה יחיד. ואז תאמרו לי רגע, מה זאת אומרת? מה, כל אחד יודע, רבים זה יותר מאחד ויחיד זה אחד. אבל אנחנו הרי לומדים את התורה, כבר אמרתי, בפנימיות. מה זה בך רבים ומה זה בך יחיד? בנפש. אז רבים נקרא רשות הרבים. ויחיד נקרא רשות היחיד. כאשר אתה חושב רק על עצמך, אתה אומר, יש בורא, יש אותי ויש אחרים. זה רשות הרבים. אבל כאשר הקול של הבורא מבחינתי, ואני רק חלק ממנו, אז זה נקרא רשות היחיד. לכן, לפי התורה, רשות היחיד מגיעה עד השמיים. רשות הרבים, 10 טפחים. מקום מצומצם. מה זה רשות הרבים בנפש האדם? שהוא משים את עצמו כרשות נפרדת, ויש עוד רשויות אחרים. שלי, שלי, ושלך, שלך. זה רשות הרבים. כאשר אתה אומר, תשמע, זה המכונית שלי, זה רשות הרבים. כאשר אתה אומר, העת הזה הוא שלי, והעת הזה הוא שלך, זה רשות הרבים. תשאלו אותי, מי לא מתנהג ברשות הרבים? כל אחד יש לו את הבית שלו, את הילדים שלו. אומר לו, אל תחשוב ככה, זה לא הילדים שלך, זה לא הבית שלך, זה לא המכונית שלך, זה רק ברשותך. נתנו לך רק להשתמש בזה. ולא רק הדברים החיצוניים, גם השכל שלך הוא לא שלך. גם את השכל שלך נתן לך הבורא. וגם הרצון שלך הוא לא שלך, גם את זה נתן לך הבורא. אבל אם אתה אומר, כמו שאומר פרעה, ביחזקאל פרק כ"ט פסוק ג', לי יאורי ואני עשיתיני, הכל שלי, וגם הכל נברא בשבילי, ואני גם עשיתי את זה. אז הבן אדם נופל למציאות של רשות הרבים. אז מה? אז הוא מתנתק מהבורא. אז הוא קודם כל רוצה להראות לנו, כשהוא מדבר ברבים, מדבר למציאות שלנו שהיא עדיין לא מתוקנת, שהיא רשות הרבים. וגם במצב הזה אני לא יכול לשקר. אני עדיין חי בהרגשה שיש דברים שהם שלי. משם אני צריך להתקדם למצב שכולנו נרגיש כמו משפחה אחת. ובמשפחה אחת, למשל, שמים אוכל על השולחן. כולם לוקחים מזה, אף אחד לא אומר לבן אדם, זה שלי, זה של כולם ביחד. במשפחה זה ברור לנו, אבל אם אנחנו משפחה אחת, אז הכל של כולנו יחד. אתם יודעים איך צריך לחיות? צריך לשים הכל, כל אחד מרוויח כסף, לשים באמצע, כל אחד יבוא, ייקח כמה שהוא צריך. אבל אם נעשה ככה, כל אחד יבוא ויקח הכל. הראשון ייקח הכל, לא יישאר לאחרים כלום. לכן אנחנו לא יכולים לחיות ככה, אבל למה? לא בגלל שזה לא אמת, בגלל שאנחנו עדיין לא מסוגלים לפעול את האמת. כאשר הקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם, אז באו האותיות לפי הסדר ואמרו לו, בי תברא את העולם. האות הראשונה שבאה הייתה תף. מה אמרה לו? אמרו לו, תשמע, הקדוש ברוך הוא, כדאי לך לברוא בי את העולם. שואל אותו למה? אומרת לו, תף זה האות של
האמת, של התכלית. הרי אני כל האמת, כדאי לך בי באמת לברוא את העולם. אומר לה, אי אפשר. אי אפשר באמת לברוא את העולם. למה? כי האמת זה גם מוות. מה זאת אומרת מוות? אומר הזוהר הקדוש, הרי הרבה מילים אפשר לבנות מהמילה תו, בסוף ברא אותה מבית. אבל את העולם. למה הוא לא רצה לבנות בתו? הוא אומר, אי אפשר לחיות את כל האמת בבת אחת. צריך להגיע אליה לאט לאט. אם אני אבנה את כל האמת בבת אחת, אז או שיוכלו לעשות הכל כמו שצריך, או שהכל לא כמו שצריך. או מוות או חיים. אומר, זה אי אפשר. צריך להתקדם בעקבות. מתוך שלא לשמה יבוא לשמה. לכן אני לא יכול לפעול את כל האמת בבת אחת, לכן לא בנה בתף את התורה. לכן גם אנחנו במצב כזה, שאנחנו לא יכולים לחיות שיתוף מלא, אבל צריכים להתחיל עם זה לאט לאט. להתחיל עם זה לאט לאט, ויש דברים שהמציאות מביאה אותנו למציאות הזאת, שנחיה לאט לאט, משהו כמו קומוניזם, בקומונות. למשל, רק כדוגמה, אנחנו בונים מדינה, משלמים מיסים, בונים כבישים, כולם עושים בכביש. זה משהו של קומונה. בונים, מסדרים לנו את העצים ברחובות, מביאים לנו דלק מחוץ לארץ, סמוכים לכולם, מה? כן? משלמים, אבל יש אחד שמשלם יותר, יש אחד שמשלם פחות, ונותנים לכולם אותו דבר. וכולם משתמשים. וככה צריך להיות. אבל צריך להיות בהכל ככה, אנחנו פשוט לא מסוגלים עדיין לעשות את זה. כי כל אחד אומר, מה, אם אני מרוויח 100,000 שקל בחודש, והוא מרוויח 5,000 שקל בחודש, אני והוא צריכים להיות אותו דבר? אבל הקומוניזם האמיתי, אגב, זה לא שכולם מקבלים אותו דבר. אלא כל אחד מקבל לפי מה שהוא צריך. אם אחד צריך, וזה, כך הוא צריך לנפש שלו. מכונית פאר, ואחד צריך רק אופניים, לזה נותנים אופניים, ולזה נותנים מכונית פאר. אבל צריכים לדעת איך לבדוק את הנפש, איך נדע. כולם ירצו להיות פתאום עם מכונית פאר. ולכן זה בעיה, אי אפשר לדעת איך לעשות את זה בינתיים. לכן רק כשנהיה מתוקנים אפשר לחיות ככה. בינתיים צריכים להשתדל לזה לאט לאט. אז זה ההבדל בין רשות הרבים לרשות היחיד. כשאדם חי במצב של רשות הרבים, הוא צריך להחליט בנפשו שלאט לאט אני מוכן לבטל את זה. איפה אנחנו רואים שחיים בקומונות? בתוך משפחה. בעל ואישה הבאים, כל אחד ממקום אחר, חיים בקומונה. איך חיים בקומונה? הבעל עובד, מביא את המשכורת הביתה, אישה עובד, מביא את המשכורת הביתה. הוא לא אומר לה, תשמע, אני מרוויחה 5,000, אני מרוויח 10,000, תוכלי יוגורט אחד, אני אוכל שתיים. מביאים הביתה את הכסף, שמים במקרר, כל מי שרוצה בא ולוקח. היא רוצה לקנות שמלה, הוא לא אומר לה, את לא מרוויחה כסף, את לא תקני שמלה, אני אקנה נעליים, את לא תקני מגפיים. מביאים את הכסף, חיים יחד. יש כאלה שהיום קיבלו שכל מעוות, גם בתור משפחות חיים כל אחד עם המשכורת שלו והחשבון בנק שלו. ממש קלקול גדול בעולם. אבל זה ההתחלה של קומונה, הזוגיות הזאת. וברגע שבאים ורוצים את זה מתוך כוונה להגיע לקומונה כזאת, לאט לאט צריך להרחיב אותה. עם עוד משפחות. לא לגמרי, לפחות בחלק. אז כאן נבחן האדם אם מוכן לבטל את רשות הרבים ולקבל את רשות היחיד. אם אני מוכן לקבל את רשות הבורא, אז אני מוכן לקבל את חוכמת התורה, שהיא מסדרת את רשות הבורא. או שהוא רוצה לערב את דעתו עצמו. למה הוא רוצה לערב את דעתו עצמו? כי הוא לא רוצה לוותר על הרשות עצמו. ברשות היחיד, במצב של רשות היחיד, מי קובע? הכלל, לא הפרט. הכלל קובע, אבל לי לא נוח כפרט. ולכן קשה לי במקום של כלל. כי הכלל, כולם אמרו בשעה 4 צריך להיות, ולי קשה, לי מתחשק להיות ב-4:30. אבל האוטובוס נוסע ב-4, אז כולם צריכים לחכות עד 4:30. אבל אם אני פרט שמבין שהפרט צריך להיות כפוף לכלל, ובסופו של דבר זה מסתדר גם עם הפרט, לפרט יותר טוב במצב כזה, אז אני צריך להתחיל לאט לאט לעשות על עצמי כזאת עבודה, שאני מוכן לוותר על הפרטיות שלי לאט לאט. אז זה מה שאומר לנו הפסוק. אומר לנו שבהתחלה הוא מדבר איתנו בלשון רבים, ואחר כך מסיים בלשון יחיד. אומר שאדם מגיע למציאות של רשות היחיד, שכל כולו עבור עובד, עבור הכלל, עבור הבורא, וכל פעולותיו הם כדי להשפיע נחת רוח לבורא. כל שיקול דעת של אנוכיות, של רשות עצמית, כמה הוא נהנה מזה, מתבטלת לחלוטין. זה מה שהוא אומר, אם תלך בעקב, אם תלך במצווה של אמונה,
למעלה מהדעת, בצורה של אהבה, לא כי אתה מקבל מזה משהו, אז תגיע למצב של רשות היחיד. ואם תחשבו על זוגיות, שזה קרוב אלינו יותר, תראו שזה ככה. כי אם בזוגיות כל אחד חושב על עצמו מה אני ייהנה מזה, אז לא מגיעים לאהבה. אבל אם חושבים מה אני יועיל לכלל הזוגיות שלנו, לא לי לעצמי, לזוגיות, אפילו לא לה, אלא לזוגיות, אז מגיעים לאהבה. אותו דבר עם הבורא. אני לא צריך לחשוב מה טוב לי, אני צריך לחשוב מה טוב לכלל, לכלל המציאות, לכלל האנושות. כשאתה עומד ברמזור אדום, מה אתה חושב? אני רוצה שלי יהיה רמזור ירוק, או שאני רוצה לכלל, מה טוב לכלל עכשיו? אולי להם יותר טוב שיהיה רמזור ירוק, כי שם יש לחץ בתנועה. או שאתה חושב, אני רוצה שעכשיו לי יהיה רמזור ירוק, ואתה מצפצף, מצפצף לשוטר, תעשה שלי יהיה רמזור ירוק, מה קורה פה? זה רק צורה של הסתכלות, אפילו תתחילו לחשוב על זה, זה כבר טוב. לא לעשות, רק לחשוב, אולי אפשר גם ככה. לחשוב על הכלל ולא על הפרט במיוחד, בתוך מסגרות שאנחנו בונים לעצמנו. אז רק תנסו להסתכל מה הצורה שבה אנחנו מנסים לחשוב. התורה באה ונותנת לנו פסוק, ואומרת לנו פסוק, כזה לכאורה מוזר, לכאורה לא כל כך מובן, אומרת לנו, עקב תשמעון את המשפטים האלה ושמרתם ועשיתם אותם, ושמר השם לוקח את הברית ואת החסד, אשר נשבע לאבותיך. וכן הלאה, בסוף אומר לתת לך, לאבותיך. ולסיים בלשון היחיד, באה התורה לספר לנו, שבהתחלה אתה פועל לפי רשות הרבים, והמטרה להגיע לרשות היחיד. אתה פועל בהתחלה בגלל שאתה רוצה לטובתך, בגלל זה אתה מתחתן, כי אתה חושב שאתה תהנה מזה, אבל כשתבוא לפעול במסגרת של אהבה, אז אתה תגיע למצב של אהבה רק אם תחשוב לצאת מרשות הרבים ולבוא לרשות היחיד. כן, בבקשה. כל זה טוב ויפה, אבל המציאות שהיום אנחנו רואים, רואים את כדור הארץ איכשהו ממש במצב גרוע מאוד, רואים את הפצצת האטום ומימן שבדרך, שאלה אם שירו פה אנשים שיפעלו את כל ההגיונות האלה, כי אני לא רואה שזה הולך לכיוון הזה בכלל. שתי תשובות יש לי בשבילך. א', מה אכפת לך אם תמות? אם אתה לא גוף גשמי, מה אכפת לך אם תמות? מה אתה עושה עניין כזה גדול מהגוף שלך? הרי אתה יודע שזה רק החליפה. זה כמו שבן אדם יבוא ויפכה, יגיד, מה אני אעשה אם פעם ייקחו לי את האוטו שלי? אז תהיה בלי אוטו, מה הבעיה? השאלה היא, גם לא טיפלת מספיק באוטו ואתה לא כל כך בוכה על האוטו. רק השאלה היא, תהיה בן אדם קצת יותר הגיוני. אנחנו פה חיים בחוסר הגיון גדול. ייקחו לנו את הגוף, זה לא כל כך נורא. תסמוך על הבורא שיהיה בסדר. אם הוא יעשה שיזרקו פצצת מן או פצצת אטום, הוא יודע מה הוא עושה. כנראה שככה צריך. רק אתה, בינתיים, אם אתה כל כך דואג שהזמן קצר והמלאכה מרובה והפועלים הצלים ובעל הבית דוחק, אז אתה תתחיל לעשות את המלאכה. כי אם יש מלאכה לעשות, ואתה יודע, עוד מעט סוגרים את המפעל הזה של הגשמיות, תתחיל לעבוד. עוד מעט באה פצצה על המפעל, תייצר כמה שיותר. מה אתה צריך לייצר? מה אתה צריך לייצר? אהבת השם, אהבת הזולת. תתחיל לאהוב את הזולת. במקום לעבוד 14 שעות במונית, במקום לעבוד 15 שעות בעבודה, תתחיל לחשוב מה אני עושה כדי לאהוב יותר את בני אדם. כי כשהגוף ייגמר, מה שישאר לך זה רק התודעה. אם התודעה שלך תהיה תודעה של אהבה לזולת, כבר גם הזולת לא יהיה גוף. תהיה לך נשמה. השאלה מה תהיה הנשמה שלך. אז אם אין זמן כל כך, למה אנחנו כל כך רדופים במפעל? אנשים עומדים במפעל, צריכים לייצר בקבוקים, כולם רצים להסתרק, לשחק אחד עם השני, משחקים קלפים, תייצר בקבוקים, עוד מעט סוגרים את המפעל. בבקשה. אתה בעצמך אמרת שאנשים לא אוהבים לשמוע את האמת. אני משתדל להגיד לאנשים, אבל הרוחניות נכנס להם מפה, יוצא משם, לא מעניין אותו בכלל. זה לא, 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 לא יודע, לא נוגע בהם. מה אכפת לך מה זה? ככה אני מרגיש. אנחנו למדנו כבר. לא הוא מעצבן אותי אלא איך? איך? אני מתעצבן ממנו, לא הוא מעליב אותי אלא איך? אני נעלב ממנו, לא הוא לא רוחני. אני לא עושה מספיק כדי שהוא יהיה רוחני. לא הם לא בסדר, אני לא בסדר. אם הם לא בסדר, אז אני לא צריך לעשות כלום. אני צריך לתקן את עצמי. אנחנו חייבים להיות אמיתים, לא לפספס, לא להאשים אף אחד. אתה זוכר את המשל של הבעל שם טוב? אתם מכירים את המשל של הבעל שם טוב? בן אדם עומד מול המראה, רואה את הבבואה שלו, רואה דמות, כל החיים רואה דמות עם כתם
שחור על המצח. כל החיים מנקה את המראה ובוכה. אני לא מצליח לתקן את המראה. לא מצליח להוריד את הכתם. רק תושיט את היד למצח שלך, תראה שהכל בסדר. שוב בלבלת אותי, כרגיל. אני לומד ומקשה, אתה מקשה. אל תגיד, אני בלבלתי אותך. אני התבלבלתי. אני התבלבלתי כי אתה למדת ואני לומד. אבל אנחנו סיימנו סיפור מדהים מכבודו לפני שבועיים על ההוא שנוסע באונייה והוא קודח. אדוני, מה אתה קודח? מה זה מה אני קודח? אני קודח בחדר שלי. אבל אם אתה קודח בחדר שלך, האונייה תטבע איתי ביחד. אז אנחנו ערבים זה לזה. אנחנו תלויים זה בזה. אני יכול ללכת בדרך הישר, אבל צריך להשתמש במילים יפות. הם שם לא משתמשים, לא הולכים בדרך הישר. אז מה עושים? יש בעל אגרוף הבית. לא לתת לו. לא, יש בעל הבית. אתה אל תקבע מה החוקים. יש בעל הבית. אצלי הילדים כשהם רבים, ילד אחד בא, נותן עונש לילד השני. אתה עכשיו לא תקבל את הדבר הזה. אני שואל, תגיד לי, אתה אחראי לחוקים בבית? אתה תדאג לחדר שלך, תדאג לסדר את החדר שלך, אתה אל תדאג לאח שלך, מה יקרה איתו, אני אדאג לו. הוא לא בסדר, תבוא אליי, ילך לקדוש ברוך הוא, תגיד לו, קדוש ברוך הוא, מוישלה, לא לומד פנימיות התורה, לא לומד קבלה, מה אתה רוצה ממנו? אתה, מה שאתה יכול לעשות זה רק לגרות אותו לזה, לבוא להגיד לו, לא להגיד לו אפילו, אתה לא בסדר. תבוא תגיד לו, תשמע, אני שמעתי שיש דבר יפה וחשוב, מה דעתך? אם הוא לא רוצה, יכול להיות שהוא נמצא במקום אחר של תיקון בכלל. אל תאשים בן אדם אחר. פה אתה מקלקל את אהבת הזולת שלך. תכבד אותו על משהו, יש בו דברים טובים, תכבד אותו על, על הדברים הטובים שבו, אל תבקר אותו על משהו, הוא לא בסדר, תבקר את עצמך למה אתה לא מגרה אותו לדבר הבסדר. ויכול להיות שזה לא התפקיד שלך לגמרי. תן לקדוש ברוך הוא לנהל את העולם, אתה אל תנהל את העולם בשביל הקדוש ברוך הוא. תנהל את עצמך, הוא הביא אותך לעולם כדי לעשות תפקיד, לתקן את עצמך, לא לתקן מישהו אחר. טוב. אתה לא התבלבלת, אני מקווה. בסדר. שאלנו שאלה ב'. אנחנו רואים התניה, והיה. מה זה והיה? והיה זה כמו להגיד אם. אז אם זה התניה. או הקשר של סיבה ותוצאה. על כן, התוצאה חייבת להיות עתידית. אמרנו, אם עושים התניה, אז התוצאה של ההתניה צריכה להיות עתידית. אם כך, מדוע כתוב ושמר בלשון עבר? כי כתוב בפסוק, והיה עקב תשמעו את המשפטים האלה ושמרתם ועשיתם אותם, ושמר במקום וישמור. אז אם הוא כתב ושמר, יש לזה סיבה. לכן אנחנו מחפשים מה הסיבה שכתב ושמר. רוצה הכתוב לרמוז שהשוני לא קיים בבורא. הבורא הוא בבחינת כמו שכתוב במלאכים פרק ג' פסוק ו' ואני הוויה לא שניתי. כל השינוי צריך להתאבות מצד האדם ולא מצד הבורא. כולנו דואגים למה הבורא לא עושה את העבודה שלו כמו שצריך, במקום לדאוג למה אני לא עושה את העבודה שלי כמו שצריך. יש תפקיד בבריאה, התפקיד של הבורא לתת לי את האור. התפקיד שלי להכין כלי לקבל את האור. כל הזמן אנחנו דואגים למה הוא לא נותן לנו מספיק גשם, למה הוא לא נותן לנו מספיק פרנסה, למה הוא לא נותן לנו מספיק בריאות, למה הוא לא עושה שהיהודים ינצחו את הערבים, למה הוא לא נותן לנו מספיק אדמות, וכן הלאה, למה הוא לא נותן למה הוא, למה הוא, למה הוא, במקום להגיש את היד למצח, במקום להסתכל על המראה. לכן צריכים להתחיל להפסיק להאשים את הבורא ולדבר לשון הרע על הבורא. כשאני אומר שהבורא לא בסדר, מה כתוב על כל מי שמוציא שם רע, נהיה מצורע. לכן צריכים להפסיק לרצות שהבורא יעשה את התפקיד שלו. אני צריך לעשות את התפקיד שלי. מה התפקיד שלי? להכין את עצמי להיות ראוי לקבל את הטבת הבורא. אם לא קיבלתי, והבורא ודאי הוא שלם, אז אני צריך לראות שמשהו בי עוד לא התתקן. זה כמו שיש לי אבא שרוצה לתת לי ירושה, אבל הוא מחכה שאני אהיה בסדר כדי לקבל את הירושה. אז למה לי לבקש ממנו, כמו ילד רוצה מאבא שלו לנהוג, אבל הילד לא יודע לנהוג. ואבא שלו לא נותן, אומר לו, תלמד, עד שלא תהיה מוכן ולא תהיה לך את האפשרות לדעת נהיגה, אני לא אתן לך את האוטו. והוא מתעקש, אני רוצה את האוטו. ככה אנחנו עושים. הוא רמז לי שיש עוד 5 דקות.
אז הבורא כבר נתן הכל. כמו שנאמר במחשבת הבריאה שיש את הכל כבר. אבל זה קיים כפוטנציאל. לא בעולם שאנחנו חשים פה. ואנחנו צריכים לפעול מצד עצמנו. לכן רשום בלשון עבר, כמו על מדינת ישראל מה שכותב, כמו על התורה מה שכותב, הוא נתן, אנחנו עוד לא קיבלנו. יש הבדל בין רוחניות לגשמיות. בגשמיות כשאני נותן לך את העת, אז אני נותן לך ואתה מקבל. אבל יש מצבים שאני, ברוחניות, יכול להיות שאני נתתי ואתה עוד לא קיבלת. ברוחניות זה דבר שונה מאשר בגשמיות. והיות והתורה היא תורה רוחנית, אז כותב ומרמז לנו שהבורא כבר נתן לנו את הבטחתו. ואם הוא נתן לנו את הבטחתו, כל מה שצריך לעשות זה שאתה תקבל. ולכן השוני בפסוק, אני פשוט קצת מקצר, אבל השוני בפסוק הוא כדי לומר לנו שהדבר הוא מוסתר מאיתנו, והוא מבחינת קיים, אבל רק כפוטנציאל שעדיין לא בא לידי קיום אצלנו, אבל הבורא כבר נתן לנו. שאלה ג' שאלנו, אחר כך תוכלו לקרוא את זה בבית, לראות את כל הפרטים. מה הקשר בין הברית שנשבע לאבותיי לבין מעשיי אני? התשובה, מה זה אבות? אז כבר למדנו שאבותיי אין מדובר על היסטוריה. אבותיי זה לא אברהם, יצחק ויעקב שחיו לפני 3,000 שנים. אלא אבותיי זה השורשים שקיימים בתוכי. אם זה השורשים שקיימים בתוכי, אז זה לא מדובר על היסטוריה. אז אברהם זה אברהם שבתוכי, יצחק זה יצחק שבתוכי, הברית זה הברית עם השורשים שנמצאים בתוכי. מה שאומרים לי, יש בך פוטנציאל, והפוטנציאל הזה טמון בך, זה נקרא אבותיי. אם אומרים לי שאבותיי יצאו ממצרים, אומרים לי, יש בך פוטנציאל של יציאה ממצרים. מצרים זה נקרא האנוכיות של האדם. אם יש בך פוטנציאל לצאת ממצרים, אז תעשה פעולות כדי לצאת ממצרים. אם אין בך פוטנציאל, אין לך סיכוי. לא אומרים לי תהיה ציפור, אומרים לי תצא ממצרים, תצא מהאנוכיות. אומרים לי למה? כי אבותיך יצאו ממצרים. בעצם רוצים לומר, יש בך את הפוטנציאל לזה. כמה פעמים אנחנו הולכים לאספות הורים, אומרים לילד שלך יש פוטנציאל נפלא. כל מורה אומרת את זה על כל ילד כמעט. יש לילד שלך פוטנציאל נפלא, הוא רק צריך ליישם אותו. כדי להגיד, הוא יכול. ולכן אנחנו צריכים גם בעצמנו לדעת, יש בנו פוטנציאל להגיע לשלמות. ומספרים לנו את האמצעים של ההגעה לשלמות. לכן הוא מדבר על אבותינו, ולכן זה קשור אלינו. הוא מדבר אלינו, הוא לא מדבר למישהו אחר. בכל אחד ואחד יש את האבות, זה האלף בית של האדם. יש את השורשים שקיימים בתוכו, ודרכם הוא צריך להתקן. לכן האדם צריך ללמוד איזה שורשים קיימים בו. לכן מדברים איתנו על אבותינו, אבל לא על היסטוריה. התורה היא לא מציאות של זמן, התורה היא מציאות הווית, נוכחת, קבועה. מלמדים אותנו על עצמנו, שאבותינו הם כאלה וכאלה. אם אבותינו יצר ברית. זאת אומרת, אם מי הוא עשה ברית? עושה ברית איתי שאני אקבל את כל ההטבה. אז למה אני לא מקבל? כי זה נמצא לך רק בשורשים. בשורשים אתה מקבל. תוציא את השורשים האלה מהכוח אל הפועל. מה עושים עם שורש כדי שיצא מהכוח אל הפועל? השורש צריך להסכים קודם להירכב, אחר כך לגדול. אני צריך לעשות לו מקום. צריך לשים אותו בקרקע פוריה. קרקע פוריה זה לא לרדוף אחרי תענוגות בשרים, אחרי תענוגות של ממון, אחרי תענוגות של העולם הזה. אם אני רוצה לתת לו סביבה נכונה לאותו פוטנציאל שבי לצאת מהכוח אל הפועל, אני צריך לעשות לו סביבה ראויה. צריך שתהיה לו סביבה של תודעה ראויה שיוכל לצאת מהכוח אל הפועל. הרבה פעמים אתה רוצה לאהוב, זה תמון בך כשורש. רק תבנה לו סביבה ראויה כדי שיצא הפוטנציאל הזה מהכוח אל הפועל. כותב בעל הסולם שלא טוב לאדם, לא טוב לאדם לרצות לבנות את הפוטנציאל לפני שהוא הוציא אותו מהכוח אל הפועל. לא פעם בן אדם רוצה לנגוס בתפוח לפני שהוא מגדל אותו. תגדל את התפוח, כשהוא יצמח אז תנגוס בו. אתה לא יכול לנגוס בו, לאכול אותו לפני שיהיה לך את התפוח. כותב בעל הסולם בפרי חכם מגרות עמוד עין ח', ואפילו התמונות הגשמיות שמרגישים את מקורם, חוזרים להיות רוחניים אמיתיים. לא על צד ההשוואה והדמיון,
אלא מתהפכים לרוחניות גמורה. על דרך שכתוב, תתהפך כחומר חותם, נתייצבו כמו לבוש. זה פסוק קצת קשה, אבל באופן כללי הוא אומר שבעצם כל הגשמיות תיעלם, מה שנשאר בסופו של דבר זה הנקודה הפנימית שבתוכך ואליה אתה צריך לכוון. סיכום, על האדם לעבוד בצורה של שמירה, בצורה של אמונה למעלה מהדעת, גם בדברים שלא נחשבים בעיניו כחשובים. ויותר מכך, שאף נחשבים בעיניו כלא חשובים. זאת ההכשרה המתאימה לנפש האדם, לפעול את הידוע והמגולה מתוך אהבת השם ולא מתוך אנוכיות צרופה. הכשרת הנפש תתבטא בכך ביכולת של האדם לפעול את שורשיו האמיתיים שהם האבות שבו. אז יוכל להתבטא מבחינת ישראל שבתוכו, שישראל זה הכלי שמתאים לקבל את הטבת הבורא. ההצטרפות הנפשית, כמו המילה צורפות, להוציא את השיגים, תסיר מעצמה את השיגים הפגומים בנפש האדם, ותוביל בעזרת השם את כל אחד מאיתנו לאחדות פנימית, ואת כולנו יחד לאחדות אנושית. יכולים לבחור אדם מסוים. לא כזה שאתם מרוחקים ממנו ביותר, אבל גם לא כזה שאתם קרובים אליו מאוד, אלא משהו ממוצע. מישהו שהיחס שלכם אליו הוא ממוצע. ב', תחליטו השבוע לפתח רגש של אהבה כלפיו. תחליטו מראש שזה אפשרי, קודם כל. אתם בוחרים בן אדם בלי להתעצל אבל. להגיד, כן, כן, בסדר, אני כבר יואב, יהיה בסדר. לא, אתה לא תואב. אתה צריך להתאמן ולאהוב. אתם מתאמנים, אחר כך זה הופך להיות כבר דבר מורגל, אתה יודע איך להתנהג. אז אתה בוחר בן אדם, מחליט מראש שזה אפשרי. לא להגיד, זה אף פעם אני לא אוהב אותו. בלי סיבות רציונליות. לא צריך סיבות רציונליות, אלא החלטה. אני מחליט שאת הבן אדם הזה אני אוהב. לא משנה, יש סיכוי, אין סיכוי, את הבן אדם הזה אני אוהב. מה עושים אחר כך? יוצרים סביבה חיובית. למשל, כל יום לכתוב 5 דברים טובים עליו, תדברו עליו לפחות עם 5 אנשים אחרים, ותספרו כמה הבן אדם הזה הוא טוב. תעשו לו מתנה קטנה כל יום, אם קשה לכם לתת לו אותה, תיתנו אותה למישהו אחר. אמרו עליו כמה הוא טוב, וכמה אתם מעריכים אותו. תחפשו את קרבתו מבלי להציק לו. אז מחשבתית, כמה פעמים ביום תעצרו, תחשבו עליו דברים טובים. תכתבו עליו סיפור או שיר, תבקשו לשמוע את דעתו, ותחשיבו את דעתו, תחפשו את הדברים הטובים בדעתו. תדגישו את כישרונותיו וכו'. זה הסביבה. לאהוב היא משימה, לא רק תוצאה. שקורית מעצמה. אתם צריכים לפעול את זה כדי שזה יקרה.